0, 1, תרגיל 3, x בריבוע פחות ערך מוחלט x מינוס 12, גדול שווה 0. אני מפריד לשני מקרים, אם x גדול מ-12, אז מה שנמצא בתוך הערך המוחלט הוא חיובי, לכן אפשר להיפטר מהערך המוחלט ופשוט לא לכתוב אותו. אז יהיה לי x בריבוע מינוס x פלוס 12, גדול שווה 0. בואו נחשב דלתא, b בריבוע זה 1, מינוס 4, a זה 1, c זה 12. זה קטן מ-0. לכן לפרבולה הזאת אין שורשים, ובגלל שהיא שמחה ואין לה שורשים, זה אומר שהיא חיובית לכל x. היא נראית משהו כזה, כי אם היו לה חלקים שליליים, אז בטוח היו לה שורשים, בגלל שהיא מחייכת. אז עבור x גדול מ-12, כל x הוא פתרון. כי הפרבולה הזאת גדולה תמיד מ-0, או גדולה שווה. עבור x קטן מ-12, מה שנמצא בתוך הערך המוחלט שלילי. בגלל זה, מה שהערך המוחלט עושה לו, זה להוסיף לו סימן מינוס לפני. מינוס משהו שלילי, יהיה גודל חיובי. אז המשוואה שלי תהיה x בריבוע, ואני פשוט מתעלם מהמינוס שיש כאן. ועוד x פחות 12. גדול שווה 0. זה מתפרק לטרינום, יהיה לי כאן x ו-x, יהיה לי 4 ו-3, ואני צריך להחליט מי מהם יהיה בפלוס, אז זה יהיה בפלוס, כי 4 פחות 3 יהיה 1. גדול שווה 0, זאת פרבולה שנראית ככה. שואלים אותי מתי גדולה שווה מ-0, אז בתחום הזה. עכשיו בואו נעשה חיתוך לתחום, שם ציר מספרים. שם את 3, את מינוס 4, ואת 12, אני צריך כל x שקטן מ-12, כל x שגדול שווה מ-3, או קטן שווה מ-4. במילים אחרות זה החיתוך. בואו נעשה חיתוך למקרה שבו x גדול מ-12, x גדול מ-12, וכל x פתרון, אז פשוט x גדול מ-12. עכשיו שימו לב שפספסתי את המקרה שבו x שווה ל-12, הרי אין פה קטן שווה באף אחד מהצדדים. אני יכול להוסיף קטן שווה לכל אחד מהצדדים, בגלל התכונות של הערך המוחלט. כשזה שווה 12 אז הערך המוחלט שווה 0, אז זה לא משנה אם אני שם לפניו מינוס או פלוס. אז בסדר, אני יכול להפוך לעיגול מלא כאן. ואיחוד של שני המקרים, אז מפה יש לי כל x שקטן ממינוס 4, קטן שווה, כל x שגדול מ-3 עד 12, אבל התחום הזה נותן לי גם את כל 12 ואילך. בגלל זה זאת התשובה הסופית, x גדול מ-3, גדול שווה, או x קטן שווה ממינוס 4.